שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-26 ביוני, יום ראשון, שבוע טוב, המון אנרגיה היום באוויר, בואו נתחיל את השבוע הזה טוב. ירח בדגים, על הזנב, זמן שבו אנחנו מאוד אינטואיטיביים, הרבה זיכרונות מעבר יכולים לעלות. יש מולות ליופיטר היום בשמיים, אסור לנו לבקש יותר מדי, אנחנו צריכים להיות צנועים מהרגיל, יש לנו נטייה היום לרצות יותר מדי ואנחנו נהנתנים היום, צריך קצת להיזהר מזה. משולש למרס מביא איתו המון אנרגיה שאנחנו יכולים לנצל כדי לקחת דברים קדימה, אבל צריך להיזהר עוד פעם, לא לתת לאנרגיה הזאת להתנגש באנשים אחרים. מרובה למרקורי אומר שאנחנו יכולים היום להיות לא זהירים עם המילים שלנו, ואנחנו יכולים להגיד דברים שאחר כך אנחנו נצטער עליהם, אנחנו יכולים להיות חסרי טקט. אז מאוד לשים לב לזה, מאוד לשים לב לזה היום, ובערב יש לנו צמידות לחירון, זה זמן הרבה יותר רגיש, אבל זה גם זמן שאנחנו יכולים לרפא פצעים שאנחנו נתקלנו בהם לאורך היום, וללכת לישון שלמים יותר. בתקווה, כמובן. ונוס בסרטן במשולש לנפטון, אלה זמנים שבהם הרומנטיקה יכולה לחזור לחיינו, אנחנו יכולים מאוד ליהנות מכל מה שקשור למערכות יחסים אינטימיות ורומנטיות, וזה נהדר. אסור לנו להיות נאיבים אבל. לא בעניינים של כספים ולא בעניינים של מערכות יחסים, תזכרו לראות דברים כפי שהם ולא כפי שהייתם רוצים שהם יהיו. ומרס, שדיברנו עליו כבר, שעושה לנו את כל העייפות הזאת והתסכול והמתח, שגורם לנו להרגיש כאילו כל תנועה שאנחנו עושים דורשת המון אנרגיה רק בשביל שיהיה לנו מינימום תפוקה, עדיין עושה לנו בעיות, הוא ברטרו באקרב, והוא יוצר מה שנקרא יוד, שעושה 150 לאורנוס וסרס ו-150 למרקורי, ממש לשים לב ולדייק את האנרגיה שלנו, לא להוציא אנרגיה על דברים שאנחנו לא צריכים להוציא, ולעשות דברים שהם חיוביים, כנים, אנחנו מחויבים להיגיינה גבוהה מהרגיל באיך שאנחנו פועלים. אנחנו מחויבים לכנות ויושר ומוסר גבוהים מהרגיל באיך שאנחנו פועלים ואיך שאנחנו עושים דברים בימים האלו. מי שבא לעזור לנו זה יופיטר שעומד במשולש לפלוטו ונותן לנו עוצמה, כוח ואופטימיות, ויש שם איתנו בשבועות הקרובים, וזאת נקודת אור לא קטנה. אז שיהיה לנו שבוע טוב, שנעבור אותו בצורה מצוינת. תשארו בקשר, כאן בועז פיילר, להתראות.